עדיאל שמרון מרמי, ואני חייב להגיד גם איתך מיקי שטראוס, מה שנקרא שר בחוץ, שר אקו. העבודה הנהדרת שאתה עושה כאן בתרבות ובשאר הפרויקטים לסיוע לעיר, ולא רק פה, אני יודע גם הדברים רבים אחרים. הרב, אני מאוד מודה לך על קבלת הפנים, שהייתה גם מרגשת וגם טעימה, חלה מאוד טובה. אם יש לך עוד חתיכה קטנה ממנה, אני שמח לקבל. ועם כולכם כאן, כמובן החברים במועצת העיר ובתושבי אקו, אנחנו, שאל אותי בסוף המארח שלנו, ראש העיר, הוא שאל אותי שאלה, איך אתה, מה מניע אותך, איך אתה ממשיך הלאה? אז אני שואל אותך, איך אתה ממשיך הלאה? כי אתה מונע על ידי, יש איזה מבאר בפנים, נכון? מבאר של חזון, של, לא הזכרתי את אביגדור יצחקי, זה לא בסדר, אנחנו עבדנו יחד המון, והוא חלק מהמנוע הנוסף שאני תכף אדבר עליו. מה מניע אותך? יש לך מנוע, בעירה, פנימית, חזון, אתה מרגיש שאתה יכול לשנות כאן, לחולל שינוי. לא תאמין, אני עובד על מבאר של חזון, אני רוצה להפוך, ואנחנו הופכים את ישראל לכוח עולמי. ממש כך, כוח עולמי. כוח עולמי בכלכלה, בטכנולוגיה, כוח עולמי בצבא, במודיעין. כוח עולמי, בגלל השילוב של שני הדברים האלה, גם במדיניות, בבריתות, מעצמות, בכל המנהיגים שבאים הנה ומגיעים הנה בערך. אני רוצה שתדעו כמה הגיעו. בשנה האחרונה הגיעו 250. זה אומר, כיוון שיש פחות ימי עבודה, בישראל יש עדיין הרבה, הרבה חופשים, זה אומר שנפגשים, אני נפגש בממוצע, אני גם שר החוץ, יותר מאחד ביום. היום היה אצלי שר ממשלת יפן. חתמנו שר הכלכלה אלי כהן, והוא חתמו על הסכם חדשנות עם ישראל. היה לנו טקס דומה בסין לפני כמה שבועות. והוא ביטא את הערכה שלו על, לגבי ישראל, ואני אמרתי, תראה, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל התוצר לנפש בישראל עומד לעבור את זה של יפן. שמעתם? זאת אומרת, התוצר לנפש של הישראלי הממוצע, ותכף אגיע לישראלי הממוצע, עומד לעבור את זה של יפן. אנחנו, משה כחלון ואני, ויתר שרי הממשלה, אנחנו עובדים יחד לעשות את המספר, מספר הקסם. כשאתה, אתה זוכר שאתה נכנסת לתפקיד, אמרתי, יש לנו יעד אחד, ואמרתי את זה היום גם, הספרתי את זה גם היום לשר היפני, אמרתי לו, אנחנו צריכים להשיג 5% צמיחה של התוצר כל שנה, כל השאר מסתדר. אנחנו ברוך השם שם. וזה מאמץ גדול, וזה מדיניות גדולה, כלכלית, אבל אנחנו רוצים להבטיח שהדבר הזה יתבטא אצל האזרח הממוצע, ואצל אלה שמתחת לממוצע. אנחנו רוצים שהצמיחה הזאת תגיע לכולם, וגם תביא להוזלת מחירים. והמחיר החשוב ביותר שאנחנו חושבים עליו, מדברים עליו, ופועלים יחד כדי להוריד אותו, או לסובב את המגמה שלו, זה מחיר הדיור. כי הדירה זו ההוצאה הגדולה ביותר, ההשקעה הגדולה ביותר שמשפחה בישראל משקיעה. וזה דבר שמכתיב הרבה דברים אחרים. ויש לנו מדינה מאוד קטנה, וקצב גידול אוכלוסין אולי הגבוה ביותר בעולם המפותח. ושני הדברים הללו אומר שיש הרבה ביקוש, ויש מעט היצע. מה קורה שיש הרבה ביקוש ויש מעט היצע? המחירים עולים. ולכן הדרך היחידה להתמודד מול המשוואה הפשוטה הזאת, זה להגדיל באופן דרמטי את ההיצע. באופן דרמטי את ההיצע. יש גם איזה עוד מרכיב קטן של כדאיות ההשקעה. זה שייך לגוף אחר שאנחנו רק יכולים לדבר איתו, ואנחנו לא יכולים להכתיב לו, קוראים לו בנק ישראל, אבל זה לביקור אחר. ובכן, אנחנו רוצים להגדיל את ההיצע. ואם אנחנו נגדיל את ההיצע, אנחנו ניתן לא רק לערים שלנו להתפתח, אלא גם כיוון שכולם נמצאים באותו מיכל, נוכל להוריד את המחירים, או את מגמת המחירים של הדיור, לכולם. ולכן אנחנו בין השאר עושים את הדבר החשוב הזה, שתוכניות הגג, מה זה תוכניות הגג? זה לבוא לעיר,
כמו העיר הזאת, ולהגיד, אם אתם תעשו את הדברים האלה והאלה, נבנה כאן 15, 17 או 20 אלף יחידות דיור, לא תתקעו בפקק. הפקק אחר כך של תשתיות כאלה ואחרות, אנחנו מתחייבים מראש לתת את זה. והשילוב של שני הדברים, במקום להגיד, קודם זה, אחר כך זה, אנחנו אומרים את שניהם יחד, ועל ידי כך אנחנו מדברים כאן באקו, על הכפלה של האוכלוסייה. זה תוך עשור, אם ירצה השם זה יהיה תוך 8 שנים, כפי שהתוכנית אומרת, אקו הופכת לעיר של 100,000 איש. והכל משתנה. הכל משתנה. וזה דבר שנותן תקווה ועתיד וזוגות צעירים, בדיוק כפי שנאמר כאן בצדק, אמר את זה שר האוצר, זה נכון 100%. אז יש בתי ספר, ויש מרכזי קניות, ויש מסחר, ויש תעסוקה. ולכן הדבר, תזכרו את הטקס הזה, הוא מאוד מאוד חשוב, מאוד חשוב, כי הוא מסמן את העתיד. אנחנו רוצים לראות כאן פיתוח גדול. לאקו יש גם אפשרויות רבות אחרות, ושמעון, אתה הזכרת אותן, משום שזה עיר עם עוגן, עוגן היסטורי מדהים, מדהים. סיפור של אלפי שנים, שבא לידי ביטוי גם ברב תרבותיות, אבל גם באתרים המרהיבים הללו, שיש להם קשר להיסטוריה האנושית ולהיסטוריה שלנו, וגם להיסטוריה של הציונות, כלא עכו. מה שמעל הקרקע ומה שמתחת לקרקע, הגן הנפלא של הבאים, הנמל, יש פה אפשרויות לעיר עולמית, עיר תיירות עולמית, ממש כך. ואנחנו נחושים לפתח את זה, ולעזור לתת לאקו לממש את הפוטנציאל הגדול שלה. ולכן אני חושב שבשילוב של המאמצים הללו, ורבים אחרים שלא אמרתי, אני חושב שאנחנו נציל לא רק את אקו, אלא את מדינת ישראל למקום יוצא מן הכלל. בתחילת המאה ה-21 ישראל הופכת פשוט לכוח שמתחשבים בו ברמה העולמית. לנו חשוב שהדבר הזה יגיע, יחלחל לכל אזרח ואזרחית במדינת ישראל, לכל המשפחה. ואני שמח מאוד על ההזמנה שלך לבוא לאקו ולהתעורר. אני אגיד לך, אני באמת מרגיש כאן נהדר. אני בא הנה, או לדימונה, או למקומות אחרים שהלכנו, אתה מרגיש את העם, אתה מרגיש את הציבור, אתה רואה את, התקווה, ואתה רואה את העתיד. ואנחנו פועלים להבטיח את העתיד הזה לכל אזרחי ישראל. אני רוצה להודות לכם. ואני מצפה לראות אתכם, כיוון שאתה הזמנת אותי לבוא הנה לסוף שבוע, אני חייב להגיד לך שהדברים נשקלים ברצינות רבה. תודה רבה לך, שמעון. תודה רבה לכולכם. תודה לכם. תודה רבה לך, אדוני ראש הממשלה, וכעת נעבור לטקס החתימה עצמו. ראש וראשון יחתום כמובן ראש ממשלת ישראל, מר בנימין נתניהו. שר האוצר, משה כחלון, השר גלנט וראש העיר,